מפתח מסתובב בדלת, קשובה לרעש של השקט, חושבת איך לצאת מכאן, נגמר לי כבר הזמן, אבל פניי לאן? נוסעת על בסי רכבת, לא שומעת, רק חושבת, השנים אפלו דקה אחת נשארת והזמן עובר מהר, הוא מנסה להסתדר, הוא משוטט לו בין תמונות אך לא עוצר בתחנות, אדם עולה אחר יורד מהקרון הכי בודד, והרציף המתרחק מחיר רק זיכרונות, דקות מיותרות.